سوف سيقول أدم لبان كتوم سوف سيقول أدم لبان سيقول أدم سوف كتوم سوف لبان سيقول أدم كتوم سوف لبان Woo!
יכול לעמוד בקצב של ליאור. כל מי שרוצה ויכול יעמוד. מי שלא, מידיים למעלה. למה כולם? למה עוד רגל אחת? כן, כן, כן. למה עוד השנייה? לקפוץ. לקפוץ כולם? בלשן. כל מובן, להגיד על זה. ונעוד. הרי אחת, הרי שנייה. לקפוץ, לשבת. ונעוד. הרי אחת, הרי שנייה. לקפוץ, לשבת. אוקיי, לא עולה אתכם יותר. כל כבוד. מי בבקשה יכול לומר לי במה ליאור התקשה? לקום בבוקר. בלימודים, מה עוד? בחברה. בהתלבשות, יפה. מי עוד? במה ליאור? מה היה קשה לליאור? בלימודים, נכון, אמרנו, נפלא, נפלא. עכשיו תאמרו לי, איזה צבע נועם הכי אוהבת? ורוד. יש פה מישהו שאוהב, ילדה שאוהבת צבע אחר? בטח, איזה צבע את אוהבת? כן. איזה? טורקיז. בטח, לא כל בנות אוהבות ורוד, נכון, אבל מי אוהבת ורוד? נפלא. איך האימא לדעתכם מרגישה במופע הזה? מה? תסכול גדול. שמחה מאוד. מה? שמחה ותסכול. רגע, בואו נהיה קצת בשקט. שמחה מאוד. נחמד מאוד עם הגישה? לא. שמחה מאוד. שמחה. שמחה מאוד. מתי התחילה להיות שמחה? שתדבר על הקשיים. נפלא. היא הייתה שמחה כל הזמן, נכון? אבל היא הייתה שמחה עוד יותר כשהוא התגבר על הקשיים. זה עשה לה המון נחת. עכשיו אני רוצה להזמין את ליאור בכבודו בעצמו. כשאתם יודעים מה קוראים לו במציאות? קוראים לו, מי שיודע? קוראים לו דדי. דדי צדוק. כן. והוא, עכשיו יזמין אתכם. ככה גם, נכון? כן. אז אתם זוכרים את הקטע שפרסתי את התיק ואת הנעליים ועשיתי קפיצות ואז חיברתי מספרים? כן. אז מי רוצה לבוא ולהשתתף איתי? אני! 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 אתה רוצה לבוא? כן. ילדים, אני רוצה לבוא? אני! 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 למה? כדור! אני מעולה! כדור! אני!
תחשיב! אני! אני רוצה! ועושים קוקו, וזה רבי, וקוקו לצד השני.